אז עשיתי את כל הבדיקות הראשוניות, אני מוכנה עכשיו לעשות את בדיקת ההשערות שלי. ושני הדברים השכיחים שאתם תעשו זה T-טסט או רגרסיה. נתחיל ב-T-טסט. אני משערת שיהיה הבדל בין גברים ונשים ברמת המיני-קיי שלהם. מיני-קיי זה שאלון AA. איך אני בודקת את זה? Analyze. Compare means, השווה בין ממוצעים. Independent samples t-test. ומה אני אומרת? אני אומרת שהמשתנה התלוי שלי זה המיני-K total, משתנה שיצרתי קודם, ואני רוצה לבדוק קבוצות של מין. אני מגדירה את הקבוצות, קבוצה אחת אצלי רשומה כ-0 וקבוצה שנייה כ-1. כל השאר בסדר. ועכשיו אני מריצה את המבחן. איך זה הגיע לסינטקס? שנייה. עוד פעם, Analyze, Compare means, Independent samples, ואוקיי. מה קיבלתי? בהתחלה אני רואה את הממוצעים. יש לי ככה, אנשים ממוצע של המיני-קיי 1.6, הגברים ממוצע של המיני-קיי 1.19, אז אני רואה שנשים יותר גבוהות מאשר גברים. יש לי 66 נשים, 129 גברים, זו סטיית התקן. זה שמצאתי שנשים יותר גבוהות מאשר גברים לא אומר לי שההבדל הזה הוא מובהק. יכול להיות שההבדל הזה יתקבל באופן מקרי, הרי אני לא מצפה שיהיה להם בדיוק את אותו ערך. כדי לדעת אם ההבדל מובהק, אני צריכה לעבור לטבלה הבאה, הטבלה הזאת. עכשיו, הטבלה הזאת יש שתי שורות. אני צריכה לבחור אם אני מסתכלת על השורה הראשונה או השנייה. איך אני בוחרת? לפי הערך הזה. אם הערך הזה גדול מנקודה 0.5, כפי שיהיה בדרך כלל, אז אני מסתכלת על השורה הראשונה. זה קשור בהשערה של שוויון שונויות. מה אני רואה בשורה הראשונה? אני רואה שזה ערך ה-T, ערך המבחן הסטטיסטי, אלה דרגות החופש, וזו המובהקות. מה אומרת מובהקות של נקודה 0.00? זה אומר שהסיכוי לקבל פער כזה בין גברים ונשים, או גדול ממנו, הסיכוי לקבל פער כזה באופן מקרי, שווה נקודה 0.00 משהו אחוז. שווה לנקודה 0.00 משהו. או שבריר אחוז. ולכן אני אומרת לעצמי, זה בטח לא היה במקרה, כנראה באמת יש כאן איזשהו פער אמיתי באוכלוסייה. אם אני רוצה, ואני בהחלט ארצה, לכתוב גם את הערכים של הרווח בר סמך, אלה הערכים, זה הערך התחתון, זה הערך העליון.